שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי ששיעור קודם השתעשענו קצת עם הדגמות, ממשיכים עם התיאוריה. והפעם כמה תכונות של אופרטור החזקה. בואו נתחיל. נזכר קודם ממה שכבר ראינו, יש לי V ו-U, שני מרחבים וקטורים מעל אותו שדה, T מביא ל-U, נקראת לינארית, עם T של Alpha U ועוד בית ה-V, זה Alpha T ועוד בית ה-T V. ואם יש לי V ו-U מרחבים וקטורים מעל אותו שדה, ו-T ו-S, שתי העתקות מ ל-U. ודלתא ב-F סקלר, הגדרנו T ועוד או פחות S מ-V ל-U, וגם דלתא T מ-V ל-U. איך? T ועוד S של V זה T ועוד SV, T פחות S של V זה T ופחות SV, דלתא T של V זה דלתא כפול t TV. אם H מ-U ל-W, כש-W כמובן עוד מרחב וקטורי מעל אותו שדה F, אז H פועל על T של V, זה H של T של V. וזו תהיה בעצם העתקה לינארית שמתחילה ב-V ומסתיימת ב-W. עבור אופרטורים T מ-V ל-V הגדרנו את אופרטור החזקה, T בחזקת K שווה ל-T, פועל על T K פעמים, כש-K הוא איזשהו מספר טבעי, וכאמור, כל ההעתקות האלה הן לינאריות. בשיעור הזה נתמקד בתכונות של T בחזקת K, אופרטור החזקה. והנה משפט. וי מרחב וקטורי מעל שדה F, T מביא ל-V אופרטור לינארי, אזי, קר T מוכל בקר T בריבוע, אם T מכיל את אם T בריבוע. במילים אחרות, מה כתוב פה? יש לי אופרטור T, אני מפעילה אותו שוב, מקבל את T בריבוע. הגרעין של ההעתקה החדשה מכילה את הגרעין של ההעתקה המקורית, ולכן הגרעין הולך וגדל. לעומת זאת התמונה הולכת וקטנה. מה זה אומר גדל או קטן? במובן של הכלה. קר-T מכיל את קר-T בריבוע, במובן הזה הוא הולך וגדל. אימתי מוכל בא... סל... אימתי, סליחה, מכיל את אימתי בריבוע, ולכן אימתי הולך וקטן במובן של הכלה. אימתי בריבוע מוכל ב-איי אימתי. האם אפשר לגדול עוד לקטון לנצח? ברור שלא, לא לשכוח, כל אלו הם תתי מרחבים של V, לכן הגרעין הולך וגדל, הוא יכול לגדול מקסימום עד שהוא מגיע לכל V, כי זה תת מרחב של V. התמונה יכולה לקטום ולקטום ולקטום מקסימום עד שהיא תגיע ל... נכון, מרחב האפס. יותר קטן מזה אי אפשר לקבל. אבל ייתכן שבאיזשהו שלב זה נעצר. אנחנו עוד נראה דוגמאות. תחילה נוכיח, אז הנה ההוכחה. סעיף א', אני רוצה להוכיח שקר-T מוכל בקר-T בריבוע. איך נעשה את זה? ניקח וקטור V בקר-T ונוכיח שהוא שייך לקר-T בריבוע. אז אם כל מי שנמצא בקר-T נמצא גם בקר-T בריבוע, מסקנה, קר-T מוכל בקר-T בריבוע. אם כך, V שייך לקר-T, ולכן, אם אני מפעילה עליו T, אני מקבלת את 0, T, V שווה ל-0. זו הגדרת הגרעין. בואו נפעיל t על השוויון tv שווה ל-0 על שני האגפים, כאן אני אקבל t של t של v וכאן אני אקבל t של 0. רגע, אבל t לינארית, עם t לינארית, t של 0 שווה ל-0, 0 תמיד עובר ל-0 בהעתקות לינאריות. ולכן, מה קיבלנו סך הכל? t של t של v זה בעצם t בריבוע של v לפי הגדרת החזקה, אבל t בריבוע של v יצא t של 0, t של 0 זה 0. שימו לב, t בריבוע של v שווה 0. אם t בריבוע של v שווה ל-0, מה זה אומר? נכון ש-v שייך לקר t בריבוע. הפעלנו פעמיים t, קיבלנו 0, אז v שייך לקר t בריבוע. עכשיו סעיף ב', אם t מכיל את אם t בריבוע. כלומר, אנחנו צריכים לקחת מישהו באם t בריבוע ולהראות שהוא נמצא באם t. אז הנה u ששייך ל in t בריבוע, אנחנו רוצים להוכיח ש-u שייך ל in t. אני יודעת ש-u שייך ל in t בריבוע, מה זה אומר? זה אומר שקיים איזשהו וקטור v ב-v, כך שכשנפעיל עליו את t בריבוע, נקבל את u, כי אנחנו בתמונה של t בריבוע, צריך להפעיל פעמיים את t בשביל לקבל את u. t בריבוע, ההגדרה אומרת שזה t בריבוע של v פירושו t של t של v. וזה כמובן שווה ל-u. בואו נסמן tv שווה ל-w, את החלק הזה אנחנו נסמן ב-w. מה נקבל? ש-w הוא איזשהו וקטור ב-v. למה? כי t הולך מ-v ל-v. נפעלתי t על v קטן, קיבלתי את w, ולכן w שייך ל-v, הוא התמונה של ה-v הקטן. אז w שייך ל-v, ובנוסף, מה זה t של w? t של w זה, בואו נציב w, זה t של t של v, אבל t של t של v זה כמובן u, ולכן קיבלתי t של w שווה ל-u. מצאתי וקטור w, שאם אני מפעילה עליו t, אני מקבלת את u. לכן לפי ההגדרה, זה אומר ש-u שייך לתמונה של t. וזהו, סיימנו להוכיח את שני הסעיפים. בואו נראה דוגמה. נתונה העתקה לינארית t מ-r2,2 ל-r2,2. t של a,b,c,d שווה a ועוד b, שני a ועוד שני b, c מינוס d, c מינוס d. שימו לב שוב, אנחנו בוחרים העתקות לינאריות, לא מוכיחים שהן אכן, אין אכן לינאריות. מה אנחנו רוצים לעשות? קודם כל בואו נמצא את t בריבוע. מה זה t בריבוע? אני צריכה להפעיל פעמיים את t. t בריבוע של a,b,c,d זה t של t של a,b,c,d. אז t של a,b,c,d כתוב לי כאן. לכן יש לי t של מה שיש לי פה. עכשיו אנחנו צריכים להפעיל שוב פעם את t. איך מפעילים שוב את t? אומרים לי. כאן בפינה העליונה למעלה, בצד שמאל, אני צריכה לכתוב a ועוד b. מה זה a ועוד b? מי שנמצא כאן ועוד מי שלידו. לכן זה a ועוד b ועוד שני a ועוד שני b. ולכן אני מקבלת שלושה A ועוד שלושה B. מי נמצא פה? פעמיים מי שכאן ועוד פעמיים מי שכאן. פעמיים A ועוד B ועוד פעמיים שני A ועוד שני B. סך הכל מה אנחנו מקבלים? שישה A ועוד שישה B. הלאה. עכשיו, כתוב לי פה C-D. מה זה אומר C-D? מי שבפינה הזו, פחות מי שבפינה הזו. במקרה שלנו, C-D פחות C-D. C-D פחות C-D זה 0. ופה מקבלים בדיוק את אותו דבר כמו כאן, ולכן גם כאן אני כותבת 0. זהו. t בריבוע של a, b, c, d שווה ל 3a ועוד 3b, 3B 6a ועוד 6b, 0, 0. עכשיו בואו נמצא את קר T ואת קר T בריבוע. איך מוצאים קר T? צריך להשוות את זה ל-0. איך נמצא קר T בריבוע? נשווה את זה ל-0. בואו נראה מה מקבלים. t של a, b, c, d, שזה מה שקיבלנו פה, שווה ל-0, 0, 0, 0, 0 למציאת הגרעין. אנחנו מקבלים את המשוואות a מינוס b שווה ל... a ועוד b שווה ל-0, כלומר a שווה ל-b. כאן מקבלים בדיוק את אותה משוואה, לא כותבים שוב. c מינוס d שווה 0 פירושו c שווה ל-d, פה מקבלים את אותה משוואה, לא כותבים אותה שוב. סך הכל a שווה מינוס b, c שווה ל-d, ולכן, אם אתם רוצים, ש-a, b, אני אצביע פה, a, b, c, d ילך ל-0 אחרי הפעלת t, צריך לוודא ש-a שווה למינוס b ו-c שווה ל-d, ולכן, איבר כללי בגרעין הוא מהצורה a מינוס a, c, c. עכשיו, נמצא את קר-t בריבוע. לקר-t בריבוע כמובן נשווה את זה ל-0. מה אנחנו מקבלים? שלושה A ועוד שלושה B שווה 0, ופה מקבלים את אותה משוואה, שישה A ועוד שישה B שווה 0, ולכן בסך הכל אנחנו נקבל ש-A שווה למינוס B, ולכן איבר כללי, שימו לב, אם אני רוצה ש-A, B, C, D ילך לאפס אחרי הפעלת T בריבוע, התנאי שלי הוא A שווה למינוס B. a שווה למינוס b, לגבי c ו-D אין מגבלות, ולכן איבר כללי בקר t בריבוע הוא מהצורה a מינוס a, C, D. ואכן קיבלנו שקר t מוכל ממש בקר t בריבוע. למה? שימו לב, בקר t a מינוס a, בקר t בריבוע a מינוס a. אבל כאן כתוב cc, וכאן כתוב cd. cc זה מקרה פרטי של cd. אם אתם רוצים להיות בגרעין של t, שני הרכיבים בשורה השנייה צריכים להיות שווים. אבל בגרעין של t בריבוע לא חובה. כמובן שמי שיהיה a מינוס a c c אכן יימצא פה. ולכן הגרעין של t אכן מוכל בגרעין של t בריבוע. בואו נראה עכשיו לגבי התמונה, נמצא את עם t ואת עם t בריבוע. אז כבר ראינו למה שוות ההעתקות שלנו, הנה T של A, B, C, D, והנה T בריבוע של A, B, C, D. איך אנחנו מוצאים? בואו נמצא קבוצה פורסת לתמונה, פשוט נוציא סקלרים החוצה, נוציא את A, את B, את C ו-D, אבל שימו לב, אפשר פה לקצר טיפה. A ועוד B, שני A ועוד שני B, זה פעמיים A ועוד B. הסקלר A ו-B מופיעים כל הזמן באותו צירוף, A פלוס B. ו-C מינוס D מופיע רק בתור C מינוס D פה, ושוב פעם C מינוס D פה. אז לא צריך להוציא את C לבד ואת D לבד, פשוט נוציא C מינוס D החוצה, ונוציא A ועוד B החוצה. מה נקבל? מוציא A ועוד B, מקבלים פעם אחת פה, פעמיים פה, 0 ו-0. נוציא C מינוס D החוצה, נקבל 0, 0, 0, כי פה הוא לא מופיע, פעם אחת כאן ופעם אחת כאן. זהו. זו התמונה של T, והיא שווה. ל-a ועוד b פעמים המטריצה הזו, ועוד c מינוס d פעמים המטריצה הזו. שתי המטריצות האלה פורסות את התמונה. הן גם בלתי תלויות, אבל זה כרגע לא רלוונטי. עכשיו נסתכל כאן, t בריבוע של a, b, c, d שווה למה שקיבלנו כאן, 3 a ועוד 3 b, 6 a ועוד 6 b, 0, 0. לכן גם הפעם אפשר פשוט להוציא a ועוד b החוצה ולקבל אה, אפילו הוצאנו שלושה A ועוד שלושה B החוצה. אז כאן שלושה A ועוד שלושה B מופיע פעם אחת, שלושה A ועוד שלושה B מופיע פה פעמיים, כי יש לי פה שש, כאן וכאן לא מופיע זה אפס. ולכן קיבלנו שאם T בריבוע נפרסת על ידי 1, 2, 0, 0, כי זה סקלר כפול 1, 2, 0, 0. זהו, מה אנחנו רואים עכשיו? נכון, אם T בריבוע מוכל ב-E, T. קבוצה פורסת לאם t בריבוע זה 1,2,0,0, קבוצה פורסת לאם t זה 1,2,0,0, מכיל את הקבוצה הפורסת של התמונה של t בריבוע, עם עוד וקטור 1, 0,0,1,1, ולכן עם t בריבוע מוכל באם t. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא עם עוד כמה תכונות של אופרטור החזקה. תודה רבה לכם.